אחרי שביקר בפסטיבל ברלין, הגיע אתמול לירז שדה עם בן זקן, הסרט החדש בו הוא מככב לסינמטק תל אביב, שם נערכה הפרמיירה החגיגית. בסרט מגלם לירז אב חד-הורי, והופעת הבחורה הקולנועית שלו קוצרת מחמאות מקיר לקיר. הוא מדהים, הוא מדהים. כוכב הקולנוע החדש היה נרגש מאוד, ולמרות שכבר עבר על השטיח האדום של אחד הפסטיבלים היוקרתיים בעולם, נראה שההקרנה המקומית מרגשת אותו אפילו יותר. משפחות וענייני חברים קרובים, וגם עד כאן, וגם, את יודעת... קר, אני כאן. מדברים פה בעברית. עוד. לא, אתה יותר. פה אני נראה, אתה יודע, זה יום רע, יום רע. בין האורחים הרבים בהקרנה היה גם מושי גלמין, רגע אחרי שעורר שערה עם הסרטון המדובר בבית ראש הממשלה, שהספיק כבר לקבל חיקוי בארץ נהדרת. שרה, תראי, אני מסתכל פה ואני פשוט בהלם. הבית הזה פשוט במצב נורא. חכה שתראה באיזה מצב המדינה שהשארנו. תגיד, איך עוברת עליך עם המה האחרונה, רציתי לשאול? כרגיל, הכי כרגיל שהיה לי בחיים בערך. עובר לידך כאילו כלום? כלום. נראה שגם ליד אילנית לוי זה עבר כאילו כלום, היא מבחינתה ממש לא מבינה על מה המאומה. זה לא מעניין אותי, אני גם לא נכנס לזה. משה קבע עשה את העבודה שלו כמו שהוא יודע לעשות הכי טוב, וכל מעצב בישראל היה עושה את זה. אז תפסיקו להיות יפי נפש כשזה לא נוגע אליכם.